פיני? כן, מותק? למה המגבניקים זרקו את הערבי על הכביש? בואי אני אסביר לך, אליזה. יש לך חיפרון במקרה? יש. אוקיי, עכשיו קחי את האבטיח הזה ותחתכי את האבטיח עם העיפרון, בבקשה. פיני? קשה, נכון? לא מצליחה. יפה. אז קחי את האבטיח, קחי את האבטיח וזרקי אותו על הרצפה, זרקי. הופה, יופי. את רואה, אליזה? את רואה? אבטיח זה כמו ראש של ערבי. עד שלא זורקים אותו על הרצפה, הוא לא נפתח. עכשיו תביא עם הגב ותנקי את הערבי פה מהרצפה, טוב? מתפוצצים ומתפוצצות. ברוכים הבאים למופע של פיני הגדול, התוכנית עם ההומור הכי נמוך בטלוויזיה. הופה! חגיגות ל"ג בעומר התחילו בסוף השבוע בקזבלנקה שבמרוקו. חגיגות התחילו בסדרת מדורות שארגנה אל-קאידה. במדורות היה מחסור בקרטופ הלך, אבל היה הרבה מאוד בשר על האש. אחת ממכוניות התופת התפוצצה בבית קברות יהודי. 5 מתים נפצעו קל. צרפת. צרפת העלתה אתמול את רמת הכוננות מפני התקפות טרור, מכוננות צהובה לכוננות כתומה. למי שלא יודע, בכוננות צהובה הצרפתים לא מנקים את האוזניים, כוננות כתומה הצרפתיות מפסיקות לעשות דוש בווג'י, ואני מקווה שהמצב לא יחמיר, שהם לא יעברו חלילה וחס לכוננות חומה. כל הצרפתים האלה. הסטטוס קוו בצמרת ליגת הפיגועים עדיין נמשך, בוא נעיף מבט בצמרת הטבלה. שימו לב, אל-קאידה 41, חמאס קלקיליה 7, חמאס עזה 2, מג"ב 1.5. מג"ב אמנם מסתרכים מאחור עם ערבי וחצי בלבד, אבל יש להם משחק חסר והרבה עצבים להוציא. ונעבור לליגה הישראלית. לאחר הניצחון של מכבי תל אביב על בית"ר ירושלים השערורייתי, אחר הניצחון הזה הזמין כוכב הניצחון אבי נימני את חבריו לקבוצה להתארח אצלו. כאן בתמונה אפשר לראות את טל בן חיים, האורח הראשון שבא לחגוג אצל אבי נימני. הערב יהיו כאן האישה הבלונד והאינטלקט פנינה רוזנבלום! יהיה פה גם הדוקטור שיכול להעריך לכל אחד מכם את הג'אבו, דוקטור יעקב יעקבי! ויהיה פה הרוקר מטורף, דן טורן! אבל קודם כל, מחיאות כפיים ללחמניות הכי חמות על המדף, הקופאיות! לעשות את דליה ואחותה נטליה. שתיים זה תלמיד האורחת הבאה שלי, אנשים, האורחת הבאה שלי, אליזה פשוט התחננה, התחננה שאני אזמין אותה לפה, קהילה ולאורחת שלי יש הרבה במשותף, האורחת הבאה שלי היא פנינה רוזנבלום, והיא מונפקת בבורסה, ואליזה עובדת בבורסה. קבלו במחיאות כפיים סוערות את הגדולה מכולם, פנינה רוזנבלום! פיני הגדול! פיני הגדול! פיני הגדול! פיני הגדול!
שלום פיני. איזה חמודה, איזה יפה, פנינה. תודה. מה שלומך? מה שלומך? הכל בסדר? מצוין. כן, התייחסו לך יפה הבנות, מאוד, מאוד, מאוד. גם עליזה התייחסה יפה. כן, עליזה מעריצה אותך, תדעי לה. תודה רבה. עליזה, את יודעת מה? היא ביקשה ממני בנימוס שאם את יכולה לחתום לה. את יכולה? בשמחה, למה לא? עליזה, תחתמי עליה, תחתמי לה פה. פה, פה על הבטן החמודה שלה, ואז היא גם תהיה שווה יותר הרבה כסף, אני אוכל למכור אותה ביותר. קשה קצת. אנשים רואים באמת את פנינה, אומרים, הנה בחורה יפה, בטח המוצרים שלה מעולים, יש לך את הסדרת מוצרים הכי טובה בארץ, אני משתמש באמת בשמפויים שלך, אני משפשף הרבה עם הקרמים שלך, תדעי לך. תדעי לך שזה שהתמונה שלך על הבקבוק של הקרם, זה מאוד מאוד עוזר. של מי היה הרעיון, פנינה? תראה, אנחנו בעסק, אני עובדת יחד עם בעלי, ואנחנו, הרבה מהעיצובים שהוא עשה, הוא עשה גם כן, משיתוף יחד, כן. הבעל שלך, חיים, אמר, בוא נשים את התמונה של פנינה על הבקבוק של הקרם, זה יקפיץ את המחירות? אני חושב שיש מוצרים שאתה חייב את התמונה, כמו בשמפו, שזו תחרות נורא נורא גדולה, ואז כשיש לך את התמונה שלך, אז בהחלט זה הרבה יותר בולט. ויש מוצרים שאין צורך, מספיק לך השם. זאת אומרת, לא בכל המוצרים שלי יש את התמונה שלי, רק בחלק. את גם סופרת, אני בתור מעריץ שלך, הרבה שנים קניתי את הספר שלך, ספר ענק, איך קוראים לו? הדרך אל החלום. הדרך אל החלום, איזה ספר. אני חושב שזה ספר מרגש. ספר, אל תזכיר לי, זה ספר, הוא ביוגרפי או אוטוביוגרפי? אוטוביוגרפי. זאת אומרת, גם פיני הגדול כתב לא מעט ספרים, ולפעמים יש לנו הסופרים, את יודעת, בטח מכירה את זה, לנו הסופרים, לפעמים יש בלוק בכתיבה, יש מחסום שאת רוצה לכתוב, את לא יודעת מה, למשל אתמול, אני ישבתי שעה ישבתי, חיפשתי חרוז למילה שמיים, לא מצאתי. שזה קורה לך, המחסום הזה של הכתיבה. זה מוכר לי. באיזה שמפו את ממליצה להשתמש? נגד קסקסים או נגד טלטלים? לשיער שלך, לפי איך שאני רואה אותו פיני, אתה צריך את השמפו היומיומי. היומיומי? כל יום אתה צריך לחפוף. לחפוף ולשפשף, או שפשף זה עם קרמים, לא עם שמפו. תגידי, הרבה אנשים, פנינה, עוצרים אותך ברחוב ומבקשים ממך עצות לגבי הלוק שלהם? כאילו הרבה מתחילים אותך, תגידי לנו מה לעשות, לצבוע גבות, לעשות גבות. אז אולי תעצי בהזדמנות הזאת, תעצי גם לי, כי יש לי בעיה, תראי את הבנות שלי. כל הערב הן מנגנות פה, אחרי זה בערב הן מקבלות לקוחות ב-City Tower עד סוף הלילה. בבוקר, מומדות בבורס על הרגליים. מה אפשר לעשות בשביל שיהיה להם פחות שקיות שחורות כאלה, תחליל. אני לא מאמינה לכל מה שאתה אומר. מה זאת אומרת? לא, לא מאמינה. אני בטוחה שהן הולכות לישון מוקדם והכל בסדר. די. די, כן, כן. הכל בסדר. אתם הולכות לישון מוקדם, אתם עובדות עליי, לא הולכות לבורסה? אז של מי הכסף הזה שאתם מביאות כל הזמן? כן, רמה, אסור לסמוך על אוקראיניות. חייב לתת לך עוד מחמאה, פנינה. את יודעת שלדעתי את נשואה לגבר הכי חתיך בארץ. הכי חתיך. אני מאוד שמחה שאתה אומר את זה, ודאי. יש לי טעם טוב. רגע, התגרשתם בסוף או לא? אני לא הבנתי את כל ה... התגרשנו חודשיים בדיוק וחזרנו חזרה. יופי, יופי, יופי. מזל טוב, יופי. תודה. יופי, העיקר שחזרתם. האמת, אני מבין אותו, הוא קצת פחד. שבגלל שנהיית בפוליטיקה וזה, תצטרכי עכשיו להירח את הפוליטיקאים ב-City Tower, ועכשיו לא מרשים ב-City Tower, הוא פחד שתביא אותם אלייך הביתה, ושהם חיות, הם יעשו פיפי על הקרש של האסלה בלי להרים אותו, נכון? לא, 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 לא משתמש בשפה כזאת, אני לא מסכימה, אבל אני לא חושבת, לא משנה, זה היה, וזה קורה, וזה קורה משבר כמעט בכל זוג, רק אנחנו פשוט כל כך מתוקשרים, אז אין ברירה, ולפעמים, בגלל שאתה כל כך מתוקשר, אז אתה משלם איזשהו מחיר, אבל זה נגמר. הבנתי. אז מה, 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 מה דעתך על ההתנכלות הנוראית הזאת לנעמי בלומנטל, אה? מה היא בסך הכל עשה? מה היא עשה? היא סך הכל פינקה כמה חברי מרכז, אז מה? אנשים לא מבינים שזה חלק מהפוליטיקה, קצת שוחד מיני, קצת שוחד כספי, זה א' ב', אחרת בשביל מה היא הפוליטיקאי? אני מקווה שזה לא חלק מהפוליטיקה, ואני מקווה שהפוליטיקה היא אחרת. אני, איך אומרים? אני חושבת שבן אדם ש... עושים לו עוול כזה, צריך פשוט לצאת ולנקות את שמו. ואני חושבת שהיא הייתה צריכה לבד להסיר את החסינות, היא לא הייתה צריכה לחכות את כל הדבר הזה. לדעתי זה לא הוסיף הרבה. בפריימריז שלך את אירחת אנשים ב-City Tower? אני לא אירחתי אנשים ב-City Tower. אז איפה אירחת? רק אצלי בבית או בכלל. אני לא מארחת אנשים ב-City Tower, אין צורך. הבנתי, באים אלייך הביתה. לא הייתי מגיעה למקום 39, לא? פנינה, את בעצם סופר וומן, את וונדר וומן, את אפשר להגיד זינה, הנסיכה, הלוחמת, את בפי, כותלת הערפדים, את אישה מאוד עסוקה, יש לך, אני יודע, מסאז' בבוקר, מניקוריסטי בצהריים, ספרית בערב, משה בלילה,
איפה את מוצאת זמן לנסח את המצע החברתי שלך? קודם כל, אתה קצת מגזים. אני לא קמה בבוקר עם מסאז', אני לא קמה בבוקר כל בוקר עם מסאז', או כל בוקר עם קוסמטיקאית. יש לי את הקוסמטיקה שלי, אני פשוט עובדת מאוד מאוד קשה. גם כשהייתי בפוליטיקה עבדתי מאוד קשה. ומוצאים זמן, מוצאים זמן לכל כשאתה רוצה. הופתעת כשהליכוד קיבל כל כך הרבה מנדטים בבחירות, או שידעת את זה מראש כמו כל הליכוד? הופתעתי קצת, וזאת הייתה הפתעה טובה. כן, זאת הייתה הפתעה טובה. תשמע, הליכוד קיבל 38 מנדטים, אני ב-39. ב-39 או 40? איזה מקום? לא, אני מקום 39. אז רגע, את עוד חבר כנסת אחד ואת נכנס לכנסת, אה? כן. אז רגע, אם חבר כנסת אחד פורש או מתפטר, את בפנים. נכון. יופי, יופי. אז במקום מי היית רוצה להיכנס לכנסת? א', היית רוצה להיכנס לכנסת במקום לימור לבנת, שבדיוק נכנסת למכון גמילה מאלימות, או במקום דני נווה, שבדיוק עומד להיכנס לניתוח להסרת פרצופו מהטוסיק של ביבי, או ג' במקום אליהו בן אליסר, שרוצה לחזור להיות השגריר בצרפת. במקום מי היית רוצה להיות? אני הייתי רוצה להיות במקום כל מי שיפרוש בצורה דמוקרטית למשהו טוב, וזה הכל. דמוקרטית, נינה? לא, אין מה לעשות, זה הדמוקרטיה. תשמע, פורשים מהכנסת או שהולכים להיות שגריר, או שקורה איזשהו משהו. מה שיקרה, יקרה, ואם זה יקרה, זה יקרה, ואם זה לא יקרה, זה בסדר. גם יש לי מה לעשות בחיים שלי, זה בסדר. טוב, פנינה, פנינה, את חמודה מאוד, ורציתי לשאול לך. מה? על איזה משבצת היית רוצה להיכנס לכנסת? על משבצת הבלונדינית כמו נעמי בלומנטל, או על המשבצת הסקסית כמו ענבל גבריאלי? אני חושבת שלא הייתי רוצה להיכנס לא על משבצת הזאת ולא על משבצת הזאת. אז איזה משבצת, פנינה? הדרוזית, הבדואית, איזה משבצת? אני לא על שום משבצת, אני פנינה רוזנבלום, יש את עסקים מצליחה, עשתה הרבה מאוד דברים בחיים שלה, הבאתי כמעט שני מנדטים בריצה לבד, ואני לא משובצת בשום, כן, כמפלגה, ואני לא משובצת בשום משבצת, ופיני תירגע, בבקשה. סליחה, סליחה, את פשוט, אני רואה אותך, אני מתרגש קצת, פנינה. תירגע, אני נהיה קצת, אני כבר מזמן הפסקתי להיות הבלונדינית. את מאוד יפה, מאוד יפה. תודה. טוב, שאלה קצת יותר אישית. תדעי לך שאת ואני, אנחנו שנינו באים מרקע מאוד מאוד דומה. כן? שנינו נורא עשירים. אה, זה לא הרקע? מה זאת אומרת? אנחנו עשירים. לא, הרקע שלי הוא לא כזה. אולי הוא שלך. די, מה? אתה ילד פיני, אתה אולי ילד מפונק. אני לא. אני גדלתי בצריף בפתח תקווה. הנה, מה זה מעניין מה היה? עכשיו את עשירה מליאנית וגם אני. עכשיו שמי. יש כל מיני חרות שמנסים לצמצם את הפערים בין עשירים לעניים. כן. איך אפשר למנוע את זה? לצמצם את הוצאות הממשלה. נורא חשוב לצמצם את הוצאות ההסתדרות, שעושה שביתות כאלה גדולות. ויש הרבה מגזרים שאפשר לצמצם בהם, בשביל לא לקחת מהזקנים המסכנים ומהעניים. וזה, אני חושבת שיש מקום לחשוב על זה פעמיים, וזה הייתי מציעה לביבי. צודקת, את מבינה יותר טוב בזה ממני, העיקר שהעשירים לא ייפגעו, חס ושלום. העשירים יכולים קצת להיפגע, זה בסדר. לא יקרה להם שום דבר, אבל לא לפגוע בסקנים ובמסקנים. וגם העשירים לא, שלא ייפגעו חלילה. חס, כי מישהו, אף אחד לא דואג לעשירים. לעניים דואגים, הגמלאים דואגים, פנסיונרים, כולם דואגים. אני רוצה להגיד לך, לקחת מהם קצת זה בסדר, אבל לפגוע, אז אתה פוגע וגורם להבטלה יותר גדולה, ואתה גורם להרבה מאוד בעיות אחרות. לצמצם את הפערים, אני מסכימה איתך, אבל יש דרכים לעשות את זה. אני בעד המצא הכלכלית שלך. תודה. קיצור, את עשית הרבה כסף, כסף זה דבר טוב, אני יודע שלפני זמן... כסף זה לא הכל. די, פנינה, די, די, די. כסף זה לא הכל. די, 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 אני לא יכול לשמוע את זה, לא יכול לשמוע. כסף זה הכל, כסף זה הכל, כסף זה הכל. כסף זה לא הכל. את טייקון עסקי, אמרנו, את חברת כנסת כמעט, סופרת. איך את מסבירה את זה עדיין שיש אנשים שחושבים שבגלל שאת קצת בלונדינית, את טיפה לקלת דלת ולא חכמה. זה יכול להיות שיש עליך איזה סטינגה כזאת, איזה... טוב, תשמע, אני אשאיר אותם עם המחשבות שלהם, אני אפילו לא רוצה להתייחס. חבל על הזמן. צודקת. לי את מאוד חסרה בכנסת, ואני מכיר את האיש היחיד שיכול להביא אותך לשם. מי? תשיגו לי את הגבר הגדול מכולם. יצחק שמיר, תשיגו לי יותר בטלפון, אני רוצה לסדר משהו עם פנינה. הלו, הלו, יצחק, מה שלומך? מוקף ואפוף הרבה אהבה. יופי, יצחק. אין כמוך, יצחק, רק אל תגזים עם האקסטות, אוקיי? מה אתה אומר על פנינה, איזה אישה, איזה אישה? הייתי אומר סוג מיוחד, גזע מיוחד, גוון מיוחד. מה בדיוק אתה אוהב בפנינה? אולי תפרט לנו. הרגשת האחריות חסרת הפשרות. אהבת הבריות העמוקה והטבעית. גם אני אוהב את זה אצלך. חוש הצדק.
המתקומם נגד כל עוול ואפליה. נכון, נכון. חוש ההומור הדק והמקסים. כן, יצחק, כמו שאני זוכר, תמיד היה לך משיכה לבלונדיניות, נכון? אבל תגיד, מה היית מייעץ לפנינה כדי שאת יודע שתיכנס פעם בעל הכנסת? מה היית צריכה לעשות? היא צריכה לספק את תנועת החירות. מה? זה דבר גדול מאוד מה שאתה מבקש, לספק את תנועת החירות, תהיה קצת יותר מתחשב. קודם כל הממשלה. את כל הממשלה, יצחק, זה לא קצת מוגזם, זה ממשלה 21 אנשים. זה אמנם לא קל, כמו שאני אומר, אבל זה כדאי וזה דרוש. והיא צריכה לעשות את המאמץ. צריכה לעשות את המאמץ. טוב, תשמע, יצחק, אני אדבר איתך, נראה מה נוכל לעשות, אוקיי? זכינו. מה זכינו? אני לא בטוח שתוכל להשתתף, אתה כבר לא... כמו שאני זוכר, יצחק, הג'אבו שלך כבר לא מה שהיה. יהי זכרו מבורך לדעת. תגיד, יצחק, אני ופנינה פה מתעניינים, איך אתה קורא באופן פרטי, אינטימי, איך אתה קורא לג'אבו שלך? ז'בוטינסקי, הפילי. אמן סלע, יאללה, יצחק, שמור על קשן, דבר יותר מאוחר, גבר, אוהב אותך. פנינה, שיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה, גם לך. תכנסי לכנסת, נורא טוב לי שבאת. תודה רבה. ואנחנו נבוא להתארח, אני והקופיות אצלך בבית. תודה של משה. תודה. תודה רבה, פנינה זורוזנבלום, אוהבים אותה, אוהבים אותה! לעמוד בפתח ולחפש במתח. שניים זה תמיד בפחד. בזמן שים מדענים מבזבזים מיליארדי דולרים בניסיונות מטופשים להציל כל מיני אפריקאים מאיידס וסינים מסארס, יש רק רופא אחד בעולם שבאמת רוצה לעזור לבני אדם. קבלו את דוקטור יעקב יעקבי! ביני הגדול, ביני הגדול, יעקב, דוקטור, גבר! עננית, סליי מסמסקין, גבר, יא! יעקב, שלום, טוב שבאת. שלומך פיני. אתה בסדר, הבנות הרגיעו אותך, עשו לך הרפאיה קצת. משהו. יופי. רלקס אותה לי. כן. יעקב, אתה במקצועך מגדיל אברי מין של גברים, נכון? כן. מה נחשב לאיבר מין קטן, תגלי לי, כי אני בסקלות חלש מאוד. תראה, הממוצע הוא 12 סנטימטר. העולמי. הקטן זה מתחת ל-7 סנטימטר. והגדול ביותר, ניתן לבנות לנחש. בנות נחשו. הן מקצועיות. נו, עליזה. מה הגדול ביותר בנות? עליזה! לא, היא בהחלט... 21, יפה מאוד. יפה מאוד. לכמה אתה יכול להגדיל? כמה אתה יכול להגדיל? אפשר להגדיל ב-25% ממה שקיים. די! באמת? יש לך 15 עד 20. אם תגדיל לי ב-25%, זה כבר עד הירח וחזרה. זה סולם יהיה. אז תגיד, המחלה הזאת, המזעזעת הזאת, של ג'אבו קטן, זה יכול לקרות לכל אחד, או שזה נפוץ רק אצל שמאלנים אשכנזים? אחוז האוכלוסייה שסובלים מזה, מפחות מ-7 סנטימטר, זה... שמאלנים אשכנזים? כן, 5% בערך. מבין אותך. היו לך... רוב האנשים עושים את זה בגלל ש... כמו שאישה רוצה להגדיל חזה, יש לה חזה, אבל היא רוצה להגדיל אותו, אותו דבר. גברים רוצים להגדיל את הפין שלהם, להאריך אותו. זה לא פוגע בשפיכה, זה לא פוגע באורגזמה. גם מה זה המכשיר הזה שאתה עושה? מה זה זה? זה מכשיר להארכת פין. די! אתה רוצה להוריד מכנסיים? נבדוק אצלך? אני לא צריך להאריך, להפך. אנחנו תכף נדבר, אז אני לא צריך להגדיל, מותק. אוקיי. להפך. תגיד, היו אצלך לקוחות מפורסמים בקליניקה? אני לא יכול לגלות שמות, אבל... די, שמות. עזריאלי ממגדלי עזריאלי, היה? שלום, מכל בו שלום. אייפל ממגדל אייפל. סתם, בואו נראה את המכשיר הסומר. איך זה עובד? איך זה עובד? לובשים את זה על הג'אבו, ואז מה קורה? בואו ניקח את הג'אבו הזה ברשותך. אוקיי. זה קצר, אבל לא נורא. אנחנו מלבישים, הפין נכנס לפה, זה הגוף של הבן אדם, בחלק הזה. מלבישים את זה על הראש של הפין, מותחים את הגומיה הזו, והוא פשוט מותח את הפין קדימה. בעזרת קפיצים. וככה הולך עם זה כל היום? 8 עד 10 שעות ביממה, שעתיים, הפסקה רבע שעה, שעתיים. אני מקווה שהבנות יעשו פרסומת למכשיר הזה, בנות. עליזה.
וזה מאריך את הפין במשך, זה כמו אישור שיניים, שמאשרים שיניים במשך תקופה מסוימת, אותו דבר, חצי שנה, מקבלים מערכה שעד 5 סנטימטר. די. אבל בינינו, דוקטור יעקבי, ידוע שאדיסון, תומאס אדיסון, הוא המציא את הנורה, את החשמל, כי הוא פחד מחושך. אלכסנדר גרמבל, הוא המציא את הטלפון, כי הוא רצה להתנשף בטלפון לכל מיני בחורות. אבל אתה, למה אתה מתעניין דווקא בתחום הזה? כי יש כאלה שחושבים שהאורך כן קובע. יש הבדל בין 2 סנטימטר ל-12 סנטימטר. כן. אז אלה שיש להם קצר, או שחושבים שיש להם קצר, אני ממליץ להשתמש במכשיר הזה. כן, אבל לא הבנת, למה אתה? למה אתה ספציפית, אתה מתעסק בדבר הזה? האם יש איזה משהו, מה בסקאלה שבין ג'ון אולמס, כוכב הפורנו, ויוסי ביילין, איפה אתה נמצא? מבחינת הגודל, מבחינת הגודל שלך. גודל שלי? כן. גודל שלי ממוצע. ממוצע. כן, ממוצע. רוב האנשים נמצאים בממוצע. ממוצע אשכנזי, אתה מתכוון. כן. הבנתי אותך. אני מבין שאתה מטפל בעוד בעיות, נגיד, בכל מיני בעיות כמו שפיכה מוקדמת וזה? כן, כל מה שקשור לזיונים. שפיכה מוקדמת, זה בעיה? למה זה שפיכה מוקדמת? צריך להגדיר מה זה. אני לא חושב שזה בעיה, למה זה בעיה? סך הכל זה מייעל את העבודה. אתה יודע מה, הקורא היה אצלי במכון עם כל הבחורים היו באים ותוכנים שם את הליזה שעות ולא... בוא תשאל את הבנות, גברים שגורמים... טיימי זמן, אתה צריך שיגמרו מהר, מה הבעיה בזה? נכון, אתה מרוויח יותר כסף, הבנות שלך עושות יותר כסף, אבל הן לא נהנות. פיץ' פיץ' פיץ', חצי דקה וזהו. תשאל את הבנות. אתם לא נהנות, הליזה, דלידה. חצי דקה, מה זה חצי דקה? אתה מחדש לי עכשיו משהו? זה שונה, 15 דקות, אקט מיני, כמו שכתוב בספרים. אתה גם עושה, דוקטור, אתה גם עושה ניתוח מיוחד של שחזור קרום הבתולים, נכון? כן, זה התוצאה של זיונים. מה זאת אומרת? אחרי זיון, קרום בתולים נפתח ל-4-5 עלים. דרך אגב, במצרים, האחוז התמותה של נשים בעקבות הניתוח הזה ירד ב-80%. זאת אומרת, אם אתה לוקח 1,000 נשים, למשל מוסלמיות. אתה תופר להם? תופר להם, אין אצלהם יותר חילול כבוד המשפחה. הן באות לחתונה, כאילו בתולות. די. בתולות. וואי, רגע, רגע. אם אני רוצה שתעשה ניתוח כזה לאליזה, זה אפשרי? אליזה מתק. חודש לפני החתונה רק. כן? כן. אליזה, תביא את הקרום בתולים שלך רגע, נראה. תגיד, אפשר להדביק את זה חזרה? כן. כן? כן. כמה יעלה כזה ניתוח? 300-400. אה? 300-400? כן. אליזה בתולה כבר לא תהי. אוקיי. אליזה בתולה כבר, תשכחי מזה. הבנתי שאתה עושה גם ניתוחים לשינוי מין וכל הדברים האלה? כן, גם. כן? לא בארץ, כמובן. בארץ... יש לי חבר, אבל הוא בארץ. יש לי חבר, רוצה להישאר בעילום שם, יוסי ביילין קוראי לו, והוא רוצה להיות אישה. בינתיים הוא רק נחמד לערבים, אבל יש לו את הפוטנציאל הזה. מה כולל הדיל שלך, כמה זה עולה ואיפה זה קורה? זה כולל טיסה לחוץ לארץ, ברוסיה, כן. בלנינגרד. ברוסיה? כן, כן. יש שם מנתחים נהדרים בתחום הזה. די, כן? כן. הם לא על וודקה כל הזמן? עם צ'צ'נים כאלה שותים וודקה ואיכות. זה כולל טיסה, שירות במקום, ניתוח, חזרה, החלפת מין במשרד הבריאות. במשרד הבריאות? במשרד הפנים. מה זאת אומרת? מגבר לאישה, תעודת זהות. אתה צריך לשום שהפכת להיות מגבר לאישה. כמה זה שינוי עולה? שינוי שם משפחה, כל זה ביחד, 22,000 דולר. 22,000 דולר, טוב, אבל יוסי ביילין, חבל, הוא פוליטיקאי ישר, אין לו הרבה כסף, ובדיוק פיתרו אותו גם, אז אם הוא מביא חבר, נגיד את, איך קוראים לה, זהבה גלאון, באים אליך שניהם ורוצים להפוך להיות אישה. אתה עושה להם הנחה? אפשר, בהחלט. כן? כן. אני צריך גם ניתוח, אתה יודע לך, אני צריך ניתוח להקטנה, ניתוח קיצור, כי אני מקבל הרבה תלונות. אפשר לעשות כזה דבר, אני מקבל הרבה תלונות, וזה פוגע בתיירות שלי, אני לא יכול לטייל בסמטאות ביפו, אני נתקע בשוק הפשפשים, לא הייתי מגיל 3. במזרח ירושלים, איך שאני הולך, אני הופך דוכנים, כולם חושבים זה בגזענות, זה לא גזענות, זה קצת גזענות, אבל אתה יודע, בטיסות אני טס, הטייס נחנק. אולי נקבע איזה פגישה של קיצור. בכיף. מדיקל סרבר, פתח תקווה. כן? כן, כן. כמה זה עולה לי קיצור? לקצר חינם, לקצר לך חינם. באמת? כן, כי נוסיף את זה למישהו אחר. אוקיי, אוקיי, הבנתי אותך, יופי, יופי. תודה רבה לדוקטור יעקבי! להתאהב ביחד ולשמן בנחת
עכשיו אני רוצה להזמין לפה את הרוקיסט המטורף, דן טורל! פיני הגדול, פיני הגדול, פיני הגדול, פיני הגדול! גבר, מה העניינים? מה נשמע, דן, טוב לראות אותך. גם אותך, פיני. טוב לראות אותך, אתה כבר עובד על תקליט חדש, בטירוף אתה, אה? לא, אני הוצאתי דיסק שנקרא מבריח מכס לכבוד העסקים המשותפים שלך ושלי. נו, לא, הרבה חול כפיים, שלו בהצלחה, גבר! איזה שיר תשאיר לנו? בואנה, רוצים להביא לך פה את איזה כלי, אני רואה. אני נשאיר ביחד, ננגן קצת, טוב? רגע, חשמלית או אקוסטית? חשמלית. חשמלית, טוב. אז מה תשאיר לנו? זה שיר לכבודך. באמת? כן. שיר שבתקליט, השם של הגיבור הוא שם אומן תקשורת אחר, אבל למעשה כתבתי אותו עבורך. באמת? נורא. ואני רוצה להשאיר את הגרסה המקורית. טובה. אוקיי. אז רק שנייה, רגע, דן, תתאמן קצת על הגיטרה, תתאמן, תתחמם. בבקשה. אני אפרד פה מכולם, תודה רבה לפנינה רוזנבלום, המותק, תודה רבה לדוקטור יעקבי, שיהיה לך הרבה בהצלחה. מדיקל סרבר, נגיד לך עוד פעם, תרוויח, מותק. פתח תקווה. גבר. ואתם בבית, אם אתם רוצים להשתתף בשעשועון שלנו, מי רוצה לעשות את אליזה? כנסו לאתר שלי או התקשרו לטלפון שמופיע פה על המסך. אוקיי. יאללה, דן! רוק אנד רול, מן! פיני, אתה מתרחק ממני, נעלם ברקע, מתפוגג בשקע. אני לא יכולה להיות לבד. רגע, מה זה השיר הזה? פיני, אתה מתעלם ממני, נעלם באופק, זה מחליש את הדופק, המטוס ממריא, אתה נראה בריא. אז מה יהיה הסוף? שלום, רואי, מה זה? אז תחבק אותי, תראה אותי, רוצה לצבור, שלא תעיז לשכוח. שאני חושבת וחולמת רק אותך. חושבת? יס! אוו! מה זה אומר? אני אומר, זה מה זה? פיני, אל תיסע מפה. מה זה השיר האלה של הפיר? איך נתנו לו לבוא לפה? פיני, לא תגידו לא. פיני, אל תיסע מפה. החתול מדבר עליך, בחלב בוער ואותי שורר. גם הוא כמוני לא אוהב לבד. פיני, השכנים שואלים אותי איפה הוא, וסתם רק נו, מה מעציב אותי ומה יהיה איתי. אני רוצה אותך. תדבר בלשון נקבה, זה כבר משגע אותי. תראה אותי, רוצה לצרוח, שלא תעיז לשכוח. שאני חושבת וחולמת רק אותך. פיני, לא תגידו לא. פיני, אל תיסע מפה. פיני, לא תגידו לא. פיני, אל תיסע מפה. פיני, אתה תשלם ביוקר, מסובב בשטח עם פרצוף של פוקר. אני לא יכולה להיות לבד. פיני, אתה עוד תבוא על ארבע, תיילל בחוץ, תבוא חתום לחוץ. אז תחליט עכשיו, אתה הולך עכשיו, או שזה הסוף. פיני, לא תגידו לא. פיני, אל תיסע מפה. פיני, לא תגידו לא. פיני, אל תיסע מפה. פיני, תודה.